זאת הגימנסיה השש-שנתית על שם אפרים קציר בחולון. האמת, אנחנו לא כמו כל בית ספר. היום תלמדו להכיר מה קורה אצלנו בקציר, בכיתות ומחוצה להן. בכיתות המחר, הרובוטים שולטים לאורך כל הדרך עד י"ב, וכמובן שהדרך סלולה וזרועה בתחרויות, בהן זוכים תלמידינו בפרסים עירוניים, ארציים ואפילו בינלאומיים. גאוותנו היא גם על מגמת המחשבים שבה מכינים את התלמידים לאתגרי החדשנות של תחומי המחשוב וההייטק. ואיך אפשר לשכוח את מגמת הספורט הכוללת בנים ובנות המתמחים בכדוריד וזוכים מדי שנה בתחרויות ארציות ומייצגים את המדינה בחו"ל. והשיא כמובן, זכייה במדליית ארד היסטורית באליפות העולם לבתי ספר על אדמת קטר. ארונות הגביעים העמוסים בגימנסיה מספרים סיפורי הצלחות וגאווה קצירית לאורך שנים. יש דברים המיוחדים רק לנו בקציר. שיעורים המתנהלים מחוץ לכיתה ולעיתים מחוץ לבית הספר. אוטובוס פרטי בהחלט של קבוצות הרובוטיקה, מגמת תקשורת לתפארת, המצוידת במיטב הציוד המתקדם, באמצעותו מופקים סרטונים איכותיים. וכן, המגמה זוכה גם לסיור מדליק באולפן ערוץ 12. גם המדיה הדיגיטלית זוכה לכבוד במגמה והתלמידים מנהלים במקצועיות את האינסטגרם של בית הספר. ואיך אפשר ללמוד בקציר מבלי להכיר את ההפקות המדהימות של תלמידי התיאטרון במגמת אומנות ותיאטרון. בכיתות ה-PBL לומדים באמצעות פרויקטים למידה רב-תחומית מעניינת המשלבת עבודות חקר, פרזנטציות, תוך שילוב עבודת צוות. בנוסף, יש מגוון מקצועות הנלמדים בקציר בכל תחומי הדעת והעניין. וכן פרט לכל תחומי ההשערה, ההתנדבות והפרויקטים החברתיים, גם לומדים בקציר היטב ואחוז הזכאות לבגרות מהגבוהים בעיר. בגימנסיה מעודדים חינוך לאזרחות טובה ושירות מועיל בצה"ל, ואנו גאים בבוגרינו בתחום זה. ואיך אפשר שלא לספר לכם על הפסקות פעילות, טיולים שנתיים וחברים ללימודים ולחיים בכלל. את הכל תמצאו בגימנסיה הכי בעיר, הלא היא גימנסיה קציר. לא מאמינים? חפשו אותנו באינסטוש. גימנסיה אפרים קציר, סיפור של הצלחה. ברוכים הבאים. אנחנו מנהלי גימנסיית קציר. מאחלים לכם בהצלחה לאורך כל הדרך.